שמאשים זה רק מגדלה הם עסוקים במספרים כמו המתנה חברים על חברים מה אני אגיד המוח ואין להם אני מרגיש את זה הם אומרים לטוב אותך תהיה אדיש לזה הם אומרים והם אומרו למי שכל מה שיגידו כנראה יהיה צריך עוד מגדל הם אומרים מה עשו ומה מותר לחדות שזה מעין שהמצב הכי לא נעד לי פה אני לא אגיד לאף אחד כדאי אלוה אבל סליחה שהדיבורים לא עושים טוב אני שאלתי על שקיפות אבל אני לא תודה לפעמים אני מסכים להתחיל את החילה את זה שמתנצלת על פיתוי המפקד והנדב והסתם